כל כך יעימה. אני רגיל שאת תמיד כאן לצידי, לא יכול לעזוב אותך לרגע. אמא יקרה, אמא יקרה, שהייתי ילד לא עזבתי. אמא יקרה, אמא יקרה, ובלילות של חורף קר אני תמיד נזכר איך שהיית עוטפת אותי באהבה. עכשיו זה לי כל כך חסר, כי השנים עברו וקצת אני גדלתי. אמא יקרה, כי בלעדייך איזה קשה, כל כך יעימה. אני רגיל שאת תמיד כאן לצידי, אבל תמיד אני נזכר שאמרת לי אתה כל עולמי, יאיבני עולמי. אבא נשמה שבשמיים, עזר השיר מיוחד, שתהיה בריאה 120, תראה רק שמחות, כולך רגש, כולך לב, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך לראות בחתונה של כל הנכדים והנינים, אמן. אמן. אבא נשמה, אבא שמיים, אבא בורא עולם, יפתח לנו את העיניים, שאלך בדרך ולא אמרק, יהיה לי ערך בעולם, מודה אני לפניך. בורא עולם, אתה בראת העולם, נתת לי נשמה, אתה יצרת בשר ודם ואת הנץ החמה, ובמרחק אני נועד לצוץ כמו אור של יום ראשון, ובמרחק אני נועד ציפור שאבא לחפש לה את הדרום. אבא נשמה, אבא שמיים, אבא בורא עולם, יפתח לכם את העיניים, שאלך בדרך ולא אמעד, יהיה לי ערך בעולם. ושאני אסיים, אתה רוצה את הסיבה לפייג? דבר את ראש ברכת הכהנים, בבקשה. רגע, שנייה, רגע. החלטה שידור חוזר בברכת הכהנים, לא ולבד ביחד, תביא את המפתחות, רגע. יאללה. מוכן? סימן אביאן. עשו כפיים למשפחה, לאבא היקר, שהקדוש ברוך הוא ישמח אותו, יזכה לראות בחתונה שלו בעזרת השם, אמן! יש לי אוהבים מיוחדים. השם ישמרך, יאר השם, אדם אליך, מתמונקה, ישא השם, אדם אליך, ישא השם, אדם אליך, יישם לך, יישם לך, שלום.
שמשמריך יאר השם עלה ולך יברכך השם משמריך יאר השם עלה ולך ריחותיך ויישא השם פניו אליך ויישא השם פניו אליך ויישם לכם, ויישם לך שלום ועד מה נשתרף ואין לנו חיים אתה מלך הריחון היקע שער אומר את המלך הריחון יושב לך שלום ושמו את חמש אז את טוב אחד